שלום לכם, פתחנו עם אנו ניפגש, אחד הלהיטים הגדולים של ישראל יצחקי. וישראל יש חלק חשוב בתולדות המוזיקה הישראלית. הוא חתן פרס אמי על מפעל חיים, ואני מאוד שמח לארח אותו, כאן באולפן בתל אביב. שלום ישראל. שלום אלי, מה שלומך? בסדר גמור, איך אתה? אני על הכיפק, מה? הגעת, איך אומרים, לגבורות? אני שמח שאתה אמרת, הגעת לגבורות, מכיוון שכל אחד ש... מציג אותי בפני הקהל, אומר, הילד בן השמונים. מה זה שמונים? גבורות, זה צעיר, רענן, מלא גבורה. מה רע בשמונים? שמונים, אני לא יודע, לי כרגע זה לא רע, אני יודע. אני מסתכל לתשעים, אחר כך תשאל אותי איך היה בשמונים. אוקיי, יש לנו שעה, בה אנחנו נזכר, נספר סיפורים, נשמע שירים. מהקריירה הנפלאה שלך, ונתחיל איפה? בראש פינה, בצפת? איפה נולדת? האבא שלי היה בזמנו, ב-1924 בערך. הייתה שנה כזאת? הייתה שנה כזאת, כן. האבא היה אז במשטרה המעולה של האנגלים, והוא נדד בארץ, העביר אותו מדי פעם בפעם ממקום למקום. התחנה בשנה הזאת הוא היה בראש פינה. וכעבור שנה הייתי צריך להיוולד. וכשאמא קיבלה את צירי הלידה, אז מהר מצאו עגלה, המיסו עליה קש ואת האמא על הקש, ודהרו מהר לצפת. ומזל שכשהעגלה הגיעה לבית החולים, צירי הלידה התחילו, והגעתי לעולם. אז כל מה אמרו לי, זה זכות להיוולד בצפת עיר הצדיקים. אם אני צדיק, אני לא יודע, אבל זכות יש לי. וכמה זמן היית בצפת? אנחנו ראינו זמן, העבירו את האבא משם לירושלים. היינו בירושלים מספר שנים, העבירו את האבא לתל אביב. ואיך הגעת לבמה יותר מקצועית, חוץ מאשר להאזין למוזיקה? ב-46 אנחנו באים לקפה אואזיס, ועם שתי חתיכות, אני ועם חבר שלי, ואואזיס היה מקום האין ביותר, זה 500 איש על הרחבת הריקודים, תזמורת גדולה, מיקרופון, זה חבר שניגש למנהל תזמורת, אומר, שמע, פה יש איתי זמר ידוע. הייתי מוסכניק, אבל לא חשוב, הוא אמר זמר ידוע, ותן לו לשיר.
אז הוא ניגש, קהל נכבד, נמצא איתנו זמר ידוע בשם ישראל יצחקי, נבקש ממנו שיעלה על הבמה וישיר. אז ידעתי שני שירים של פרנק סינטרה ואת ארצנו הקטנטונת, זה היה הרפרטואר שלי. אז הוא אומר לי, שיר לנו משהו. שעתי שיר של פרנק סינטרה. איזה? I'll be seeing you. כן. וכשהתחלתי לשיר, קרה הפלא הראשון בקריירה שלי, ואז חליתי במחלה הזאת שקוראים לה אהבת הבמה. נדבקת. כל הקהל הפסיק לרקוד והתקרבו אל הרחבה, וכשגמדתי לשיר, התחילו למחות כפיים, רוצה לרדת, לא נותנים לי. יאללה, את השיר השני ברפרטואר, גם של פרנק סינטרה. It's a lovely way to spend an evening. זה גם היה ככה. אני גומר את זה, מחיאות כפיים, לא נותנים לרדת. היה לי עוד שיר אחד ברפרטואר, ארצנו הקטנטונת. שרתי את ארצנו הקטנטונת, ואמרתי, מספיק, אני ערב אורח, ולא היה לי יותר מה לשיר. ירדתי. והבעל הבית של המקום, בא מהר אל החבר שלי, ותשמע, אני רוצה... את הבחור הזה, איך קוראים, באופן מקצועי, הוא יכול לבוא כל יום שישי, שבת, ולשיר. אז הוא אומר, כן, אבל אם אתה משלם לו. Mm-hmm. הוא אומר, כמה אתה דורש בשבילו? הוא נהיה אימפרסריו שלי. הוא אומר, 30 לירות להופעה. שישי, שבת זה 60 לירות. לתשומת לבך, אבא שלי כל החודש, קצין משטרה, הרוויח 30 לירות. Mm-hmm. חתם אתי על חוזה, ומשבוע אחרי זה, כבר כל השבוע למדתי עוד כמה שירים, ובמשך 4 שבועות הייתי כוכב, השם שלי כוכב עולה, באו מכל המקומות, בחור מיוחד ששר, מה זה מה, ופתאום פרצה המלחמה. אבל המשכת לשיר. לשיר, זו הייתה אהבה ראשונה שלי. אני באתי לצבא, חייל קרבי, ופתאום מגלה אותי שם מפקד החטיבה, והוא אומר, שמע, אני רוצה שתיסע למחנה דורה, תארגן להקה צבאית, ותשיר ותספר בדיחות כמו שאתה עושה פה עם החבר'ה. ולא היה לי ניסיון, שום דבר, אבל במלחמה, תחת לחץ, אתה לא מתווכח את המפקד. באתי למחנה דורה, ארגנתי להקה צבאית, והתחלנו להופיע, ואז גיליתי שיש לי כישרון לכתוב שירים, גיליתי שיש לי כישרון להיות במאי, יש לי כישרון לספר סיפורים ומונולוגים מצחיקים, ושם התחילה הקריירה שלי. היינו מופיעים לא הרבה, זה 4-5 פעמים ביום. וככה לחשתי ניסיון, עד 1949. ב-49 שמעתי שיש חברת תקליטים בשם הד ארצי, ושם שמעתי שהם הם מחפשים כישרונות צעירים. אז במדים באתי לשם למשרד של הד ארצי, ברחוב הרצל במחסן. המחסן, המשרד היה חצי ממה מהאולפן שאנחנו נמצאים פה. ישב מר ז'ישינסקי, ואני אמרתי, שמע, אני זמר ידוע, חצי מהמדינה מתה עליי. אומר, באמת? וזה מה הייתי, אז חשבתי, נמכור, מה יכול להיות? אומר, איזה סגנון אתה שר? אז אמרתי לו, אני אוהב לשיר שירי אהבה ודרים כאלה. אז הוא אמר לי, תראה, אני הייתי מנהל גדול של חברת אלקטרה בפולין, ושם היה זמר שעשיתי אותו לכוכב גדול, הוא שר שירי אהבה והכל. אם יש לך את זה, נעשה אותך גם לכוכב גדול פה. הוא אמר לי, תתחיל לשיר. אמרתי, איפה תזמורת? אז הוא אמר לי, תשירי בלי תזמורת. והתחלתי לשיר לו את השיר הראשון שכתבתי. הגידי, אמרי לי מדוע, ליבי נסער בקרבי, וחולה וחולה. הוא שומע את זה, הוא אומר, זהו, אנחנו נהפוך אותך לאהוב אנשים. אז אמרתי, שיהיה מה שיהיה, העיקר שתקליטו אותי. וכעבור חודש, הקלטתי את השיר הראשון, ומאז לא הסתכלתי אחורה. ואחד השירים הראשונים שהקלטת היה אל תשכחיני. אחד מהם. שיר רומנטי, שיר אהבה, זה היה, בתקופה היה טנגוס. זה גם טנגו, נכון. מה, חביבי, טנגו. זה מאור הרגיל ודאי, וגם לך קרה אולי, חושבים כי זה האושר, זאת אהבה לעד, ביום אחד פתאום יודעים, הכל נגמר ונפרדים, ובין חיוך ודמה, מבקשים דבר אחד, אל
תשכחיני את זאת בלבד ממך אשאל אל תשכחיני אם תזכרי אמרי חבל זכרי רק רגע ימים מזמן עברו אמרי רק רגע מהר הם חלפו אל תשכחיני אם מפרידים גם מרחקים אל תשכחיני אם גם מאז חלפו שנים חלמנו יחד חלום של אושר זר ורק נשאר זיכרון יקר זאת בל נשאר בקצב הטנגו מה זה טנגו? זה היה אחד הטנגוים שהמון זוגות התחילו את הקריירה הרומנטית שלהם עם טנגו ושומעים פה תזמורת גדולה נכון, זה עמדה לי זכות שגם הייתי אחד האומנים הראשונים שהחברה נתנה לי אפשרות להופיע עם תזמורת גדולה זה היה כדאי להם, הם הרוויחו ככה בכסף. אפילו שאני צריך להגיד את זה בעצמי, אבל אני הייתי הכוכב מספר אחד שעם ההכנסות הכי גבוהות שהחברה הכניסה. אז הם הסתכנו איתי ונתנו תזמורת. והרפרטואר שלך היה באמת בהתחלה מוזיקה לריקודים, היה טנגו והיה ולס והיה רוקנרול וסמבה ובולרו. צ'ה צ'ה צ'ה. צ'צ'צ'ה, אחר כך גם היו בלדות צרפתיות, הכנסתי מכל סגנון, אבל תמיד שרתי רק מה שחשבתי שהתאים לי. ואיפה הופעת בעיקר? עכשיו, כשהתחלתי את הקריירה הזאת, השתחררתי מהצבא. כן. השתחררתי מהצבא, אז התחלתי להופיע בבתי הקפה הגדולים של תל אביב. בטיילת. בטיילת זה שם היה השיא, שם היה מקום גינת ים, זה היה המקום ש... כל תל אביב היו באים שמה, היה 5 o'clock, כל האימהות והזה עם הילדים הבאים משמוע, וישראל יצחק היה מופיע, נותן חצי שעה תוכנית, ובלילה היה, המקום היה נפח לעולם ריקודים, שהיו שמה באים לרקוד, וב10:30 יצחק יישוב הופיע עם רפרטואר קצת אחר. אבל שמה, כשקראו לי מלך הטיילת, נו, מה אתה רוצה יותר? תגיד, יש לי כאן שיר, במקצב הצ'צ'צ'ה. הצ'צ'צ'ה. כן, הוא שיר מתורגם, קוראים לו באנגלית סווי. סווי, כן. אתה זוכר את השיר הזה? זוכר, בוודאי שאני זוכר, זה היה להיט ענק. איך קוראים לו, אתה זוכר? לילות זנזיבר. כן. רוצה לשמוע? זה היה על... אני לא מאמין, משום שזה היה בזמנו על תקליט של 78. אז איך יש לך אותו והוא נשמע טוב? נחמד מאוד. נו, אני אגיד לך, אני כבר מתרגש, לא שמעתי את השיר הזה 40 שנה. בוא תשמע. בחיקי עכשיו לוהט חלום, חלומי, זה מכבר. זרועותיי חופקות כאן בדרום, בין תקלי זנזיבר. זוגני המסעירות כאש, את ליבי הגואש. שחור גופה לוהט ונהדר, כמו לילות זנזיבר. לא יכולתי אותה רק לשמור, להדביע בתהום של הלב, אך בוגד הוא האל זה אמור, זאת ידעתי היטב. היא תלך עם בוקר מחיי, ותשאיר לי רק שי, זיכרון מחיב אך כה יקר, של לילות זנזיבר. בזמנו, כשהתחלנו להקליט, אז היו מקליטים ישר. השירה ישר על תקליט שחורטים אותו, ואף פעם לא שמענו מה ששרנו, שמחנו לטכנאי, ומהתקליט שחרטו אותו, העבירו אותו לתקליט שמדפיסים, ואנחנו שמענו את התוצאות כמו
כולם, כשהתקליט הגיע לחנות. אחר כך, יום אחד, זה כבר שנה וחצי, שמעתי שיש שיטה באמריקה, מקליטים על טייפ. אז אמרו, אי אפשר, זה לא ייתכן, טייפ, שמייפ. הייתי בחוץ לארץ, קניתי טייפ חובבים, הבאתי את זה לארץ, והשיר הזה היה אחד מהשירים הראשונים שהקלטנו על טייפ. ועמדה לי זכות שמשה וילינסקי, שהיה מנהל המוזיקלי של עד ארצי, הוא עשה את הבלנס והוא הקליט אותנו. ואחר כך זה כבר היה רגיל מטייפ להקליט. התקדמנו, עשינו צעד. אז זה נשמע לא רע. טוב, אני מודה, זה חביבי. אז היה גם להיט לא רע, כן? כן. ואחרי התקופה של הסלונים, הטנגו וכל הריקודים, עברת לשיר קצת שירי ילדים. איך הגעת לשירי הילדים? אני לא הגעתי, הם הגיעו אליי. כן. אני בזמנו, כמובן, ההכנסות הכי גדולות היו מהשירים של המוזיקה המודרנית, הג'אז, וכל הדברים האלה שהזכרנו קודם. אבל יום אחד בא אליי מנהל החברה ואומר, שמע ישראל, יש תופעה במדינה, הילדים כולם אוהבים אותך, והם שרים את השירים שלך, זה לשירי מבוגרים. מדוע לא תשיר גם שיר ילדים? אז אמרתי לו, תראה, בהיסטוריה של הזמר הישראלי לא היה זמר גבר ששר שירי ילדים. הוא אומר, אז אתה תהיה ראשון. אמרתי, איפה אני אמצא לי שיר ילדים? בסופו של דבר אמרתי, אתה יודע מה ישראל, אני אוהב אתגרים. אמרתי, תנסה, מה אתה יכול להפסיד? לא ילך, לא ילך. ושמעתי שיר עם אמריקאי, והחלטתי, אני מתרגם אותו לעברית, והפכנו אותו לדוד משה הייתה חווה, זה היה השיר הראשון. זה היה הראשון? וזו הייתה הצלחה כזו פנומנלית, שלא להאמין, שכבר כל פעם שהייתי בא לאולפן להקליט שיר אחר, היו לי יצחקי, שירי ילדים, שירי ילדים. כן. אז בכל הקריירה שלי למעשה, הקלטתי אולי חצי תריסה על שירי ילדים. וזה לא היה העולם שלי, אבל אחר כך, מכיוון שילדים אהבו אותי, וזה, אז שרתי, אבל זה היה בעל כורחי. אבל שרתי את זה והצלחתי, כן. תגיד, ואת אבא לבוא ללונה פארק אתה כתבת. עכשיו ידעתי שתגיע לזה, כן. זה היה, את אבא לבוא ללונה פארק כבר שרתי בתקופה קצת יותר מאוחרת, שרתי אז לפני זה את סבתא, סבתא. כן. ונדנדו לי, ישראל, שיר ילדים, שיר ילדים. יום אחד הגיע ליפו, לונה פארק. ואני בחיים שלי לא הייתי בלונה פארק, ואני לא ידעתי מה זה לונה פארק, ראיתי בקולנוע. באתי לשם בשעות הצהריים, בערב הייתי צריך להופיע, בשעות הצהריים אמרתי, חצי שעה נבוא, נראה לונה פארק פה, איזה לונה פארק. גלגל עם כמה סוסים עליו שם, קרוסלה, על מגרש שם היה מכונות שמתנגשות אחת בשנייה, גלגל ענק שהיה בו 4 מטר, זה היה גלגל ענק, ורכבת שדים. כשנכנסתי לרכבת השדים, כשהדלת הייתה נפתחה, היה מופיע תמונה מצוירת של שד. מצויר! זה היה לונה פארק. אבל מה? במקום להיות חצי שעה, הייתי שם שעתיים שלוש, ושמעתי את כל הילדים צועקים, אבאלה, אני רוצה פה, אבאלה, אני רוצה שם, ואבאלה, אבאלה, אז לא אמרו אבאלה, כולם היו אומרים אבא, אבל אם התחנפת לאבא, היית אומר לו אבאלה, כן? Okay. ובא לי פתאום לראש, עלה, אני כותב שירים וככה וזה, בא לי לראש, אמרתי, אבאלה בוא ללונה פארק, והתחלתי לזמזם את המנגינה, והיה אנדרי בונדה, מנצח התזמורת שלי איתי, והוא אמר לי לרשום את זה, וכן, אז הוא רשם את זה על חתיכת עיתון את המנגינה, ובערב, כשגמדתי את המופע, הוא אומר לי, שמע, מה עושים עם השיר ששרת? ונזכרתי שבאמת חיברתי את השיר בדרך להופעה. לקחתי את השיר, ובלילה לא יכולתי לרדם, והתחלתי לכתוב את המילים, למחרת היה השיר מוכן, וגם כן, הנחתי אותו בצד, וזה רק כעבור חודש, פתאום, שוב פעם, יצחק ישיר ילדים, אמרתי, יודעים מה, יש לי משהו, אני לא יודע אם זה משהו מיוחד. הקלטתי את השיר, וזה היה אחת ההפתעות הכי גדולות של החיים שלי, בכלל, בזמר הישראלי. השיר הזה נמכר עד היום יותר מ-500,000 תקליטים.
הפך להיות צמר מסחרי. מישהו אמר לי, אם היו מחליפים את התקווה, משרים את אבא לבלון ולפק, כולם היו יהודים. אז זהו הסיפור של אבא לב. אין ילד שלא גדל עליו. כן, וזה היה שיר שנולד במקרה, בהשראה רגעית. אם אותי תיקח ללונה פארק, תראה אהיה ילד טוב, מהיום לטובה אשתנה, ואחדה להגיד לא רוצה, אבל לבוא ללונה פארק, נרכב על הסוס הלבן. אבל לבוא ללונה פארק, תהיה גם אתה חברמן. אבל לבוא ללונה פארק, שם נחמד, עליז ונפלא. אבל לבוא ללונה פארק, נתנדנד על הנדנדה. ניסה נסתובב בגלגל הענק, יהיה כה יפה, שנינו נצחק. למעלה למטה, ימינה ושמאל, אל תפחד, אני לא אפול. אבל לבוא ללונה פארק, נרכב על הסוס הלבן. אבל לבוא ללונה פארק, תהיה גם אתה חברמן. אבל לבוא ללונה פארק, נרכב על הסוס הלבן. אבל לבוא ללונה פארק, תהיה גם אתה חברמן. אבל לבוא ללונה פארק, שם נחמד, עליז ונפלא. אבל לבוא ללונה פארק, נתנדנד על הנדנדה. ניסה נסתובב בגלגל הענק, יהיה כה יפה, שנינו נצחק. למעלה למטה, ימינה ושמאל, אל תפחד, אני לא אפול. אבל לבוא ללונה פארק, נרכב על הסוס הלבן. אבל לבוא ללונה פארק, תהיה גם אתה חברמן. אבל לבוא, אבל לבוא ללונה פארק. איזה נוסטלגיה. אבא לבוא ללונה פארק, כן. תגיד, אמרת שהיית הזמר הראשון ששר שירי ילדים בעברית. אמת. בעצם היית הזמר הראשון. כמעט לא היה לך מודלים לחיקוי. לא היה לי שום מודל, אני בניתי את המודל של עצמי, וזה הצליח. אם זה לא היה מצליח, אז היום לא היינו יושבים פה ומדברים, כן? אבל זה הצליח. ומה שהצליח, ואני תמיד חוזר, כששואלים אותי, ניסו לעשות תחקיר עליי, פרופסורים, מה היה סוד ההצלחה שלי? ואני אמרתי להם, תראו, קשה לי לנחש בעצמי מה סוד ההצלחה, אבל זה היה אמינות. כל מה שעשיתי, האמנתי עם כל ליבי במה שאני עושה, ולצערי הרב, המון המון שרים תמיד אמרו פה בארץ שהיה לי מזל. כשרק הגעתי לחוץ לארץ, הפעם הראשונה שמעתי את מילת הקסם, יש לך כישרון. אז אני מתביישתי להגיד שהיה לי כישרון. אני מאמין שמה שאני חשתי, הצלחתי להעביר את זה בתקליטים ועל הבמה. ודע לך, רדיו, טלוויזיה, תקליטים, הכל בסדר. אם הקהל לא אוהב אותך, והרייטינג שלך הוא נמוך, אין תקליטים, אין רדיו, אין טלוויזיה. היה לי מזל שהיה לי רייטינג בשמיים, וטפו טפו טפו עד היום. ומשירי הילדים, אנחנו עוברים לעוד סגנון שלך, כן, שירי ארץ ישראל בעצם, נכון? מכיוון שמתחו עליי כל כך הרבה ביקורת, שאני שר רק שירי ילדים, שירים מתורגמים, טנגו וזה, אז הקונזנסוס אמר, מה, אם הוא לא שר שירי ארץ ישראל היפה, אז הוא לא זמר בינינו. איפה שירי ההו-הו? ההו-הו-הו-הו. אז יום אחד הרגשתי שאני מוכן, והחלטתי לשיר שירי ארץ ישראל היפה, אבל בסגנון שלי, על נושאים שאני מציתי. והוצאנו באמת ארוך נגן ראשון שלי, עם רק שירים ישראלים. כן. וכשהתקליט יצא,
כאב לי הלב מאוד, ושהקונצנזוס אמר, מה? זה השירים שאושר, זה הסוף של יצחקי. פה אני חוזר למותיו, אני הולך לשיר מה שהם רוצים, אני שר מה שהם רוצים, אז הם אומרים לי, זה הסוף שלי. אז הייתי באמת פגוע מאוד, ושבוע שלם ישבתי בבית וכאב לי. אמרתי, אני לא יודע מה לעשות כבר, כדי להסביע את הקונצנזוס. זה היה טעות, ושאתה צריך להסביע את הקהל ולא את הקונצנזוס. הקונצנזוס לא קונה תקליטים. אבל יום אחד מטלפן אליי שלמה בסמי, שהוא היה בעלה של שושנה דמארה והיא המנהל שלי, אומר לי, ישראל, קנה מהר את מעריב. אמרתי, אני את העיתונים לא קורא, כל עיתון יורד עליי גומר אותי. הוא אומר, תקנה את מעריב. הלכתי, קניתי את מעריב, אני פותח, והנה שם כתוב מאמר נהדר. ישראל יצחקי, 180 מעלות, לא 160, 180 מעלות, עשה סיבוב ופתח סגנון חדש בשירה הישראלית, ואני מנחש שכל שיר שיש על התקליט יהיה להיט על. אז הסתכלתי למטה והיה חתום בשם דן אלמגור. וזה ככה התחילה ברית עולם של ידידות בינינו, וכל שיר שעל התקליט שדן אמר היה, הבוקרים בערבות לחיש, מפוחית הפה, שיר המזג, כל שיר שהיה, וזה הפך כעבור חודש, זה כל המדינה שר את השירים האלה, אבל ככה עברתי לשיר הישראלית. ושיר הבוקרים, שהיום מוכר בתור ערבה, ערבה, כן, הוא עד היום הולך ככה בכל הרבה... מה זה הולך? ועוד איך הולך? רץ. כן, רץ. דוהר. ערבה, ערבה, ותשקה הוא מוסיף וקולח הזמר ערבה ערבה אלמון שעוד אלפים כמו הבוקר על גסוס וגון בדרכים שנשמו שהפך להיות הצלחה, אחת ההצלחות הכי גדולות ששרתי, וגם עד היום בשירה הישראלית הוא נכס יקר. ומי שר איתך? הייתה להקת הילון, שהם רצו להיכנס לעולם התקליטים, אז אמרו לי, יצחקי, בוא, אנחנו נשיר איתך, ואולי זה ייתן לנו פוש להיכנס לחברת תקליטים. אז אמרתי, יאללה, בסדר. אז... כל פעם שהיו אומרים שיר הבוקרים, היו אומרים ישראל יצחקי, מלווים אותו להקת הילון. וככה הם באמת פילסו דרך לעולם התקליטים אחר כך. איפה הבוקרים האלה? בנגב? איפה הם? הבוקרים? זה התחיל, זה היה בנגב, כן? שדה בוקר, כל המקומות האלה. אנחנו נשארים בנגב ומגיעים אל דימונה. דימונה, יפה שסיסקת דימונה. במדינת ישראל...
כשאני הבאתי את השיר סימונה מדימונה, אז אפילו זה שכתב לי את המילים חיים שלמוני שהעיתונאי, הוא אומר לי, צחקי, איפה זה דימונה? כן. ודימונה הייתה מעברה בנגב שב-53 עלו ממרוקו, הביאו עולים ודחפו אותם בנגב שם. איך אתה ידעת? אני לא יודע, במקרה, בלילה אני חזרתי ממופע בבר שבע והודיעו לנו בהלכות, אנחנו נסענו בג'יפ שיש פיידינים בזה, פיידינים זה... ממצרים. כן. אז מתפלחים ממצרים. תכניסו מרת יצחק לזה שוב יהודי. איפה באמצע המדבר? אנחנו נוסעים לבאר שבע יהודי. אז אמר הנהג, תשמע, פה יש איזה בדרך לא רחוק מעברה. קוראים לזה מעברה דימונה. זאת אומרת, מה נעשה? נכנסו, באנו על המעברה, שם זה גדר מסביב למקום, רחוב אחד, כמה אוהלים, צריף, ושתיים. והוא בא ואומר להם, לשומרים ול... זה לגרון שונטר די ישראל, זה הוא דיבר צרפתית. ההוא יגרון שונטר, הוא לא מכיר אותי מאיפה, הוא בא, איך קוראים ממרוקו. אבל הוא אמר לו, אפשר שישן פה חייל. דפקו בדלת, והצריף יצא מסכן, בשחת בלילה מישהו מרבוי, אז הוא אומר לגרון שונטר, גרון שונטר פה, גרון שונטר הער, ישן על הרצפה, ישן על הרצפה. והוא נתן צעקה, סימונה, ויינצי, תביא סמיכה בשביל לגרון שונטר. באה ילדה קטנה בת שש, והיא נכנסה המסכנה הרדומה, ככה הביאה לי את הסמיכה, ישנתי, נרדמתי. למחרת הבוקר כשקמנו מוקדם, אפילו לא הודנו לאנשים, אני בא לתל אביב, קפה גנתי, חיים שלמוני פוגש אותי, אומר, יצחקי, הוא היה עיתונאי, אני רוצה לכתוב לך שיר. אז אמרתי, תכתוב. הוא אומר, תן לי איזה רעיון. תמיד אתה נותן רעיונות. אמרתי, תכתוב שיר אהבה. הוא אומר, תן לי שם, ואני לא יודע מה. אז הסיפור באמת, זה כמו מהשמיים. אמרתי, כתוב על נערה בשם סימונה מדימונה. והוא אומר, איפה זה דימונה לזזל? אף אחד לא ידע. כשהתקליט יצא, זה היה סנסציה. המדינה, אף אחד לא יודע איפה זה דימונה. והיום, אחרי 40 וכמה שנים, כשבאתי לדימונה, לחגיגות, נודע לי ששם יש מוזיאום, ובכניסה ישנו השיר סימונה מדימונה. כך התחיל לדימונה. היום זאת עיר, חביבי, וזאת דימונה, הילדה קטנה בת שש. היום היא כבר גדולה. קצת, כן, התבגרה, אבל לא זיהיתי אותה כשהציגו לי אותה. פגשת אותה? הפגישו אותה, מה? הפגישו אותי איתם על הבמה, והיא אומרת, אתה זוכר אותי? אני מסתכל, רואה אחת בת 60 ומשהו, ואני אומר לו, השתנית קצת. יום יום על רמת דימונה, שם ניצבת היא נוגה, שזופה ושמה סימונה, ומחכה לבן זוגה. שזופה ושמה סימונה, ומחכה לבן זוגה. ביוקרת אהבה, לשחורה ולנבה, וליבי לרון ירונה, לסימונה מדימונה. וליבי לרון ירונה, לסימונה מדימונה. היי סימונה מדימונה, היי סימונה מונה מדימונה. עמק סדום גברית ומלח, לשזופה עיניי קלות, כבר עלות עבר הכלח, אך ליבי שיקור קלות. כבר עלות עבר הכלח, אך ליבי שיקור קלות. ביוקדת אהבה לשחורה ולנבה, וליבי לרון ירונה, לסימונה מדימונה. וליבי לרון ירונה, לסימונה מדימונה. היי סימונה מדימונה, היי סימונה מונה מדימונה. על ראשי אכבוש לי כובע,
אחת את רגליי בחום עד תבסת הגרגל גובה אל סימונה למסדום עד תבסת הגרגל גובה אל סימונה למסדום ביוקדת אהבה לשחורה ולנבה וליבי לרון ירונה לסימונה מדימונה וליבי לרון ירונה לסימונה מדימונה היי סימונה מדימונה היי סימונה מונה מדימונה ביוקדת אהבה שומעים גם את הדרבוקה וגם את מרים אביגל ברקע. כן, זה, היא הייתה מלווה אותי בהמון שירים שהיה צריך כל שני, ולימים היא הפכה בזכות עצמה לזמרת ידועה. תגיד, זה היה חידוש להקליט אז עם דרבוקה. אני אגיד לך, אני בכל השירים שלי, בכל מה שעשיתי, תמיד חיפשתי אתגרים וחידושים, ואולי זה גם מה שהחזיק אותי, כל כך הרבה שנים, משום שהקהל לא התעייף לשמוע רק סגנון אחד כל הזמן. ובשיר הזה, בהמלצתו של אמנואל זמיר, החבר שלי שהיה קומפוזיטור, הוא אמר, שמע ישראל, השיר הזה, תכניס בו קצת ככה מזרחי. ולא הצטערנו, משום שהשיר... זה תפס. מה זה תפס? אני רוצה לספר לך מה עשתה סימונה מדימונה. אנחנו נשארים עם מלחינים ידועים, עוד חבר שלך... קראו לו מורדכי זעירה. אני, בין המקצועות שעבדתי לפרנסתי, הייתי מוסכניק, עבדתי בבניין, סלילת כבישים, אריזה ביקב. כשהגענו לפתח תקווה, קרנו, אז הציעו עבודה בחברת החשמל בדור גובה. כן? כן, גובה. וזו הייתה עבודת פרך כל היום לרוץ ולגבות ולקרוא את המונים. כל ערב היינו באים אחרי ההופעה, ישב על ידי בחוצ'י כזה שחום אור עם סבם כזה, עם סבם לבן. ותמיד שהייתי בא וסופר את הכספים, הייתי מזמזם. ואותו הייתי רואה שהוא כותב דברים מסוימים, כתבים. אז אני אומר לו, קראת לו מרדכי. אמרתי, מרדכי, מה אתה עושה? הוא אומר, אני אוהב לכתוב שירים מנגינות. אני אומרת לו, אפשר להתפרנס מזה? הוא אומר, אם אפשר יהיה להתפרנס, אז אני הייתי עובד בחברת החשמל. והוא אומר לי, מה אתה שר? אני אומר, אני אוהב לשיר, זה משהו אצלי פנימי. לאחר 10 שנים אני פוגש ברחוב, אני כבר לא בחברת החשמל. בינתיים אני כבר הפכתי את המקצוע שלי לזמרה, והפכתי להיות קצת מוכר בארץ, ואני פוגש את מרדכי ברחוב, והוא אומר לי, ישראל, אתה זוכר אותי? אמרתי, כן. אז הוא אומר, תראה, אני קומפוזיטור. שמעתי שמי שנותן לך שיר, שלגר, מרוויחים הרבה כסף. תעשה לי טובה. אמרתי, איזה טובה. אם יש לך שיר אהבה, אני עכשיו בשום של אהבה. אז ישבנו על כוס קפה, הוא הוציא לי את השיר הזה, וברגע ששמעתי את השיר, היה לי כבר את כל השירים מוכן לערוך נגן, הוצאתי שיר אחד מערוך נגן, ושמתי את השיר הזה בראש הרשימה, כל כך האמנתי, הייתה לי תחושה פנימית, וכמובן מרדכי זה היה מרדכי זעירה, כן? כן. והשיר זה, היום קוראים לזה היי ציוניוני הדרך, אבל אז קראו לזה שירת הנודד. ואתה בעצם הביצוע הראשון והמקורי לשיר הזה. כן, במקרה, מה אני יודע, מה אפשר לעשות. לא רבים יודעים שאתה בעצם הביצוע המקורי והראשון לשיר הזה. על תקליטים בכל אופן, כן. כן. בוא נשמע את השיר, אה? היי ציון יוני הדרך אבנים לבן ונות טוב לשוטה מלל שכר אבליאן הרחק לנדוד בין איילת ומתולה שם עייפתי ואשר הרחן לי כתוב חפצתי וננעץ לי קוץ בלב היי ציון יוני הדרך אבנים לבן בנות טוב לשוטר מלל שפר
בלי הנרחק לנדוד את הייקום פתאום לפתע הפעלים הליטולות כל מרחב גזלו ממני שתי עיניים כבולות היי ציון יוני הדרך אבנים לבן בנות טוב לשוטר מלל שכם אבלי הנרחק לנדוד בין איילת ומתולה ארמילי נפל בגי יד רק השם בליל חושך גזזה מחלבותיי היי ציון יוני הדרך אבנים לבן בנות לא סיפו דו אפליגה היי בלי הנרחק לנדות ובשנות ה-60, לקראת סוף שנות ה-60... הופעתי בעומר קיים, ושם מגלה קישון בינלאומי גילה, בא, שמע אותי, וגילה, הזמין אותו לאוסטרליה, לשלושה חודשים, ו... שהפכו ל-20 שנה. כן, אבל זה, הופעתי שם בפני קהל לא יהודי, כן. וזה גם היה אתגר, אני באתי לסידני, הייתי בלתי ידוע, ועיר של 6 מיליון, ועמדתי לעצמי, ישראל, אתה תכבוש את העיר הזאת. כעבור שנה הייתי בדרך הנכונה, ואחר כך לא הסתכלתי אחורה. ושארתי כמובן באנגלית. מצחן ביניך, נשארת 20 שנה שם. כן, זה, אני אומר, לא הסתכלתי אחורה. כשחזרת לארץ, לא שכחו אותך. אני ראית שיש הרבה ערבי זמר, ואנשים אוהבים לשיר את השירים הישנים. תראה, זאת לא הסיבה שבעצם נשארתי. אני חזרתי הביתה, באתי פה לביקור, האמא שלי הייתה חולה מאוד. אחת מהסיבות שכמה אנשים שיגעו לי את השכל, אחת מהן הייתה ידידתי, שושנה דמרי, והזמינתי לארוחת ערב, וכמו שאמרנו, בעלה היה פעם מנהל שלי. כן. וכשבאתי, אז היא הטיפה לי ציונות, אחרי שגמרתי ארוחת הערב, אז אמרה, בוא תשב על המרפסת, ועכשיו תשמע. כולנו עשינו הצלחות גדולות בחוץ לארץ, וחזרנו ארצה, אוהבים אותך וזוכרים אותך. אמרתי, שושקה, מה? אחרי 20 שנה מי יזכור אותי? אומר, אל תדאג, מקומך פה. ואימא גם כן שכנעה אותי, ועוד כמה. ופתאום בא לי החלטה, ואמרתי, אני נשאר. באוסטרליה חשבו שהשתגעתי. עכשיו הייתי כוכב מאוד מוכר, ואמרתי, I'm sorry, אני נשאר. ולשמחתי נשארתי פה, קראו שני דברים נפלאים, הקהל זכר אותי, ופה גם הכרתי אישה נפלאה שלימים הפכה להיות אשתי, דניס. ופגשת גם את גבי ברלין, נכון? שהוא מארגן ערבי שירה בציבור. לא רק, לא, גבי כן היה, הוא שמע עליי, והוא גם שר כל מיני שירים שלי, והייתה לו תקופה מסוימת שהוא החליט לשיר את השירים של אז, זה המוזיקה המודרנית של אז. והוא הזמין אותי שנשיר ביחד דואט. אז הוא בחר דקה את אחד השירים הכי ידועים, את אולי, אולי, אולי. כיסס, כיסס, כיסס. או באנגלית? Perhaps, perhaps, perhaps. תמיד את מתחמקת לומר לי ישר את העיקר את רק צוחקת אולי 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 רבות אותך שאלתי עד כה אוי נעים רי כן או לא תשובה קיבלתי אולי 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 תמיד את מהססת תירוץ מחפשת את תשובתך רציתי, הביתי, החליתי אם את אותי אוהבת, מוטב שאדע מה המצב, רק אל תאמרי לי אולי, אולי, אולי תמיד את
תמיד את מהססת, תירוץ מחפשת. את תשובתך רציתי, הביתי, החליתי. אם את אותי אוהבת, מותר שדע מה המצב, רק אל תאמרי לי אולי, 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 אולי. זה היה עם גבי ברלין היקר, ומאז גם איתו קשנו רגשי ידידות, ועד היום הרבה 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 ערבים, הרבה שירה, אני מופיע אצלו בתור כוכב אורח, שנותן נוסטלגיה של שירים מודרניים ושל שירי ישראל היפה, ואני מושר שחזרתי ארצה, מה אני אגיד לך? אתה משתלב טוב שם, אה? עכשיו תדע לאל, יש עוד כמה, זה שלמה שביט, אפי נצר, דן אלמגור, כולם לוקחים אותי, ואני מופיע בתור אורח, בתור כוכב אורח, ובכל מקום שאנחנו הולכים, טפו טפו טפו, הקהל, איזה קהל מותק, קהל נהדר, קהל חם. לפעמים הם מרגשים אותי כל כך, שאני גומר בחלק מסוים של טכנית, הם עומדים ומוחאים כפיים. ומה יכול יותר לדרוש אומן מחלום, זה התגשמות שאחרי כל כך הרבה שנים עדיין אוהבים אותו. יש שיר אחד שהוא סגולה לחיים ארוכים. קוראים לו My Way. בדרכי אלך. תשמע, פרנק סינטרה שר אותו במתי? ב-69? פחות או יותר, כן. ועשה סיכום דרך והמשיך עוד 30 שנה לפחות. אני אגיד לך, פרנק סינטרה הוא הכוכב הנערץ עליי ביותר, לא בגלל חייו הפרטיים, אלא בגלל מה שהוא עשה על הבמה. והוא בשבילי דוגמה של זמר ש... כל שיר שהוא שר, לא משנה אם זה היה ג'אז, סווינג, בלדה, זה היה יוצא מאיזשהו מקום, מהקישקס, כמו שאומרים, מהבטן. הוא היה מורה שלי, הרוחני שלי, ואני עשיתי את זה בדרכי שלי גם כן, כן? שרתי את השיר הזה באוסטרליה, ושם קראו לי The Israeli Frank Sinatra. מכיוון ששעתי כמה שירים, תמיד אמרתי כמחווה לאליל שלי. חזרתי ארצה ומישהו אמר, ישראל, מה בקשר לפרנק סינטרה? אז תרגמתי בעצמי את השיר לעברית, הקלטנו אותו, ולשמחתי הרבה, התרגום בעברית לא איבד שום דבר מהמקוריות, משום שכתבנו אותו גם כן, קצת שינינו אותו, ושינינו אותו לאווירה ישראלית, וזה אחת ההצלחות הכי גדולות שלי על הבמה. וכשעושים סיכום דרך, ויש הצלחות, ויש גם חרטות, כמו שאומרים. אבט, אין אדם שכל הזמן הולך בשביל הזהב. בחיים יש עליות, מורדות, ולפעמים מורידים אותך מהדרך, לא, אתה לא יורד לבד, אבל אתה צריך לדעת דבר אחד. אתה צריך, אם אתה נופל, אתה צריך לדעת שיהיה לך את האומץ לקום, להתאושש, להמשיך הלאה. מי שנשבר באמצע הדרך, אז הוא גומר. אני לא טיפוס כזה, אני האמנתי בחלום שלי, אני מאמין היום בחלום שלי, אני מאמין שאם אתה חזק מספיק, אתה יכול להתגבר על הכל. לא משנה איזה מצב שיהיה בסביבך, ואני מתכוון גם על ארצנו הקטנטונת. אנחנו נתגבר על הכל, אנחנו נהיה חזקים, ואנחנו נלך עם ראש מורם. ואם יש לך דרך ואתה מאמין בה? אתה תגיע בסופו של דבר, אתה תגיע, אין. עובדה, אני פה אומר, זהו זה, זה חוק. אם אתה מאמין, אתה תגיע. ישראל, יצא לך ממש לפני ימים ספורים, אלבום משולש, מצוין ויפה מאוד. שבו אתה מתעד 75 שירים. מכל הקריירה. כן. מתחילת הקריירה עד עצם היום הזה. ישראל, אני רוצה להודות לך שהגעת לאולפן כאן בתל אביב, וסיפרת את הסיפור המרתק שלך. היה לי כיף להיות כאן איתך, ואני מקווה שהמאזינים גם כן, בסיפורים שלי, יהיה להם לפחות פרספקטיבה מסוימת, איך נולד
ישראל יצחקי להיות זמר, ואיך הוא גם כיום. אז תבואו להופעות שלי ותראו שאני עדיין על הכיפק, ויש לנו ערבים נפלאים, אז ניפגש ונדע רק בשמחות, כל החי. תודה לך ישראל, תודה לכם על ההזנה, שימרו על עצמכם, כאן אלי לפיד. מסך יורד, מסלול חיי בסוף הדרך, אבל איני בוכה, היה לכל טעם וערך. היו זמנים יפים, היה גם רע וגם נפגעתי, אבל כיצד לחיות אני ידעתי. כעת כבר מאוחר להתחרט, אין כל טעם גם אם אוכל שוב ממחר את כל חיי לחיות עוד פעם. אני אחראי לכל, אני נדבע וגם תובע, לכן כיצד לחיות אני יודע. היו ימים רדפתי צל, זללתי אז בלי להקל. אומר לכם כאן ידידיי, גם אם שגיתי בחיי, איני נשבר משום דבר, רק בדרכי אלך לי. רביתי אהבות, גם אכזבות רבות ידעתי, צחקתי במשובה, אך בליבי דמעות הזלתי. דבר אחד ברור, אף פעם ברך לא קראתי, לכן כיצד לחיות אני ידעתי. כי מהו אדם בלי כבודו, מה ערך יש לעולמו, גם אם כואב הנשמה, אז בגאון ראשו יישא. כן, זה אני וזו דרכי, ובה אלך לי. כן, זה אני וזו דרכי, ובה אלך לי.